השי זה היהלום של המטבח, שלא תטעו. מתחיל פה, בקנייה, מפה הוא ממשיך. זה כבר נשלח למודד. המודד מגיע אליו הביתה, מודד את השיש. ברגע שמגיע אלינו המידות, יש את יודבת, שהיא מורידה לביצוע, בודקת שהכל תקין. יש את איגור שלמעלה, שהוא בעצם מבצע את התוכנית ממש שיהיה לחיתוך ב-CNC. משם זה עובר ל-CNC הקבצים. יש שם מישהו על המסור שמתכנת אותו נכון, וזה נחתך. ברגע שזה נחתך, זה כבר עובר למעבדים שלנו, הרעש שאתם שומעים בחוץ, כל החיתוכים וכל המסורים, זה בעצם המשך הפעולה. הכל זה כבר ידני. מהרגע שזה יצא מהמכונה זה כבר ידני, עבודת כפיים לגמרי. זה באמת אומנות. חשוב שההתקנה תהיה טובה, ולפני ההתקנה חשוב שהמעבדים פה במפעל יעשו עבודה טובה, ואחר מכן זה כבר המתקינים, זה הפרצוף שלנו. הם צריכים כבר לתת את השירות, לתת את המענה ללקוח. הם עושים את זה בכבוד רב, זה בטוח.